גם שמרת על אותו בן אדם בסוף? זאת אומרת, אותו בן אדם? כן, זה אותה דמות, כן. כן. תעלה טיפה את המיקרופון. זה לא נוח. לא טוב ככה? ככה טוב? לא אחריך. נראה לי בסדר? בעולם שלי יש פרחים, יש כל מיני צבעים, יש אנשים גם צהובים, גם אדומים, ויש כאלה חיות שהן הולכות והן באות, ונראה לי שהן לא כל כך חושבות על מה הן רוצות להיות. בעולם שלי אנחנו יכולים להוציא מילים מהפה, הן בונות והורסות ופוגעות ומלטפות. בעולם שלי יש בחירה, הוא לא רק שחור, הוא צהוב ואדום, לבן מעורבב ובאור. בעולם שלי יש דלת מסתובבת, ויש תשובה ויש אמונה ויש גם שמחה. בעולם שלי אתה לא בוחר איך לכאן אתה בא, אבל כשאתה הולך הכל תלוי רק בך. בעולם שלי יש לי חבר דמיוני, הוא אהובי והוא ראי, הוא צורי וגואלי, הוא מבין את שפתי ואת לשוני, הוא קשור לרגשותיי ולכאביי. בעולם שלי יש אהבה וגם שנאה, יש סימפתיה, תחרות, תלוי מי אתה. בעולם שלי מחשבות יוצרות מציאות, פשוט כדאי לחיות ולא למות. בעולם שלי יש מטבע ויש לו שני צדדים, וכוס מים עם שני חצאים. בעולם שלי יש הרבה דברים טובים, אפילו הם קצת כואבים. בעולם שלי יש דברים שלא אבין לעולם, אבל דבר אחד אני יודע, שאיתה תחיה לנצח. ועוד דברים יפים רבים יש לי על העולם לספר, אבל את זה אשאיר לפרק אחר. בעולם שלי יש דברים שלא אבין לעולם, אבל דבר אחד אני יודע, שאיתה אחיה לנצח. איזה כיף. אני אעשה גם את השיר השני ואז ככה תעשה. כן. זה בסדר? אבל גם